ניב גלבוע העלה כתבת תחקיר נגד משפיענית מפורסמת. הוא כעס עליה שהיא קונה דברים בזול בסין ומוכרת יקר בארץ. מה אתה רוצה ממנה, ניב גלבוע? היא לא מוכרת בכזה יקר. גם אנחנו בדקנו עד כמה היא באמת מגזימה ואם בכלל במחירים. אז ככה, דוגמה ראשונה. נייר טואלט משומש שנמכר אונליין בחצי שקל, היא מוכרת ב-850 שקל. לא כזה נורא. מה אתה רוצה ממנה, ניב גלבוע? לא צריך להתאפס על קטנות. הלאה, מוצר שני. פרוסת לחם שנתנו לה ביס נמכרת אונליין ב10 אגורות, היא מוכרת אותה ב450 שקל. אותה פרוסה, אגב, בלי הביס, היא מוכרת ב550 שקל. לא כזה יקר. אז ניב, עזוב את המשפיענית הזאת ואחרות. היא לא מוכרת בכזה יקר. והכל בעיני המתבונן. מי שירצה יקנה, ומי שלא יקנה. באמת, אני לא מבין את הסיפור הזה גם. תעזוב את המשפיענית, מה הבא? אוי, לא מאמין. אוי, זה גונב, זה הנייר המשומש. אוי, מה,